אז בוקר טוב לכולם, כיף לפגוש אתכם שוב בקפה יזמות, שזה בעצם המותג החדש והקטן שלנו לצד יזמות על הבר. בעצם כל יום אנחנו מארחים, כמו ששמתם לב, בשבוע האחרון, מארחים אישה תותחית אחרת, שבעצם מספרת לנו, לנו יזמים, קצת על הדרך שבה היא הצליחה, הדרך שבה היא גדלה. אנחנו לוקחים הרבה השראה, הרבה טיפים, אבל היום החלטנו להתמקד באישה תותחית אחרת. תנו לי להציג את שני חדד, שהיא תותחית בפני עצמה, באמת עשתה דרך מהממת, והיא בעצם היום הולכת לתת לנו טיפים על איך אפשר להצליח בעצם בכל העולם הזה של המדיה הדיגיטלית. שני יש את הקריאיטיב והבעלים של בית הקריאיטיב Brand New, שזה מותג חדש, אבל מאוד מאוד מצליח, שתכף תספר לכם עליו, והיא תיתן לנו הרבה טיפים על איך בעצם מצליחים ברשת הדיגיטלית, איך יוצרים סיפור, איזה נרטיב צריך להשתמש בו, וזהו, אני אשמח לתת לך את הבמה, שני. תודה רבה, ענבר. בהחלט אני אשמח להתחיל. אז רואים את המצגת, נכון? רואים ענבר? מצוין, רואים. מעולה. אז קודם כל, קצת עליי. אני באמת מובילה ועוזרת לסטארט-אפים לצמוח. אני מתפקדת בשני advisory boards של שתיים מחברות הבינה המלאכותיות הטובות והמצליחות בישראל. קריאיטיב וויז'ואל זה באמת משהו שאני מרגישה שאני חיה אותו, נושמת אותו, וזה בערך החיים שלי ב3-4 שנים האחרונות, קצת יותר אם לספור את תחילת הקריירה. מה שאני עושה בעצם עם מותגים ועם סטארט-אפים וחברות, זה באמת עוזרת להם לבנות סטורי טלינג, גם באמצעות ממש הנרטיב עצמו וגם ברמה של נרטיב ויזואלי. אני גם מרצה באוניברסיטת אריאל ובבין תחומי בהרצליה בשש השנים האחרונות, וגם מובילה הרצאות בחברות וארגונים, סדנאות וכדומה. מה שאנחנו עושים, כמו שהגדרת, באמת מייצרים visionary brands. אנחנו עובדים עם מותגים שהם חכמים במרכאות בעידן דיגיטלי, ומנצלים בעצם את הכוח שלהם לספר סיפור בצורה שיש לה ערך עבור הגולשים. אבל היום בעצם אני רוצה לדבר איתכם דווקא על סיפור מותג אישי ואיך זה בא לידי ביטוי בעולם דיגיטלי. מי שראה את הסדרה אז בטח מכיר, אבל העולם שאליו אנחנו מגיעים כולם זה העולם הדיגיטלי. אנחנו כולנו רוצים להיות טובים יותר, מוצלחים יותר, נאהבים יותר, נהנתנים יותר ופשוט יותר. או כמו שדולורס אמרה, people come here to change their true life story. אז איך יוצרים סיפור מותג אישי שפוגש הזדמנויות שבדרך? באמת בהרצאה הבאה אני אספר לכם מתוך הניסיון האישי שלי, איך לנצל את העולם הדיגיטלי, איך לספר את הסיפור שלכם בצורה טובה יותר, ואיך לתת להזדמנויות להגיע עד אליכם. מה שנקרא, תנסו את זה בבית, יכולה להבטיח שאני לפחות בסיפור האישי שלי וכל המתודולוגיה שנמצאת כאן במצגת, זה משהו שעבד לי באופן אישי, ועדיין מקבל ריקושטים. הפייסבוק בעצם הפך לכלי הכי חזק מהצד שלי בעולם העסקי, ודרכו אני מייצרת הזדמנויות עסקיות. אז קצת על המתודולוגיה והאג'נדה של מה שאני רוצה להעביר היום. קודם כל אנחנו נדבר על סיפור באופן כללי. אנחנו נבין שלכל סיפור יש מטרה, יש מוסר השכל, יש מסר, לכל סיפור יש זווית, אוקיי? לפעמים זו הזווית שאתם יכולים להזדהות איתה, לפעמים זו זווית של מישהו אחר. ולכל סיפור יש פלואו, יש דרך, ובכל סיפור צריך לעורר אמפתיה כדי לייצר את החיבור הרגשי. אז תכירו את משה, אוקיי? משה הוא חתול באמת מיוחד. הוא חי בברלין, האמת שהוא born and raised במדינת תל אביב, אבל איפשהו במהלך הדרך החליטו להגר אותו בכפייה לברלין.
כדי שאימא שלו, גל, חברה מאוד טובה שלי, תוכל להגשים את החלום שלה ולהפוך להיות מפיקה מוזיקלית, בעיר שהכל קורה בה פשוט. כל הסצנה הזאת של מוזיקה בברלין, במיוחד בעיר הזאת, באמת מקבלת תאוצה בשנים האחרונות, ומה שנקרא, אם תראו חתול רוקד טכנו, כשתבקרו בברלין מתישהו, כשיפתחו השמיים, תדעו שזה משה. וגם משה מצא את דרכו בברלין. הוא אמנם לא מדבר את הוא לא דיבר את השפה כשהוא הגיע לברלין, אבל היום הוא מדבר גרמנולית שוטפת, ואנחנו נחזור למשה יותר מאוחר. ומה שאני רוצה להגיד באופן כללי זה שבאמת, אם להתחיל את הסיפור שלי, ברוב המקרים הרגשתי קצת misunderstood. הרגשתי שבאמת אני, they don't understand me, עד כדי כך שהרמתי אשטג בנושא הזה, שבו אני משתפת בכל מיני דברים שאני חושבת שאנשים אחרים גם צריכים להבין, או דברים שאני תופסת אותם ברשת כמעניינים. ותמיד הייתי מפוצצת ברעיונות כאשת קריאייטיב, ובאמת הרבה מאוד שעות היום המוח עובד ועובד בעצימות מאוד מאוד גבוהה, איך שהעובדות שלי בחברה אומרות, אז שאני תמיד נוסעת על המר ב-500 קמ"ש, אז זה הטירוף שמתחולל. אבל לאט לאט הבנתי שלחשוב על רעיון, עוד פעם, אולי בגלל שרעיונות וחשיבה זה דברים שבאו לי בקלות, אז זה הדבר הקל. לגרום לאנשים להאמין ברעיון שלכם, שלא לדבר על להבין אותו, זה כבר כאילו חלק קשה, וזה באמת סיפור אחר לגמרי לייצר את שני הדברים. אבל המזל הוא שכולנו נולדנו סטוריטלרים, גם אנשים שהם יותר ויז'נריז, אנשים שהם יותר אינובייטרס ויזמים, יש להם את הדבר הזה. אמנם אני מכירה הרבה מאוד יזמים שצריכים לעבוד על הדרך שבה הם מספרים את הסיפור. בדיוק עכשיו אני עוזרת לחברה לצאת לתהליך של ההנפקה, אז אנחנו עובדים באמת על הסיפור מותג, אבל ככה אנחנו מתקשרים עם העולם, ככה נולדנו. ברוב המקרים אנחנו מתקשרים את החוויות שלנו בעולם הזה, ואנחנו מחפשים הזדהות. ובגלל הנקודה הזאת, בגלל שכאילו זה, כל הנושא הזה של סטוריטלינג דווקא מתחיל במקום מאוד מאוד שווה ושוויוני, אני מאוד מתחברת לזה. ואני רוצה ללמד אתכם איך מתרגמים משהו חדש להסכמה מיינסטרימית, איך גורמים לאחרים לראות, להאמין, שיהיה להם אכפת מהדברים שאתם עושים. באמת, כמה סגמנטציות שאתם יכולים להתחיל כבר ממחר. אז הדבר הראשון זה באמת מהות, תכלית, מטרה, איזשהו אינטנשן למשהו, בעברית תכלית. קצת על נתונים ברמה הזאת, למה זה כל כך חשוב, אז 60% מהאנשים שירצו לעשות איתכם משהו, בין אם זה משקיעים, לקוחות, עובדים, מעסיקים וכדומה, יחפשו אתכם באונליין לפני שהם יפגשו אתכם. הקורונה הולידה איתה אפילו הזדמנויות, פחות הזדמנויות עסקיות. הביקוש באמת לעבודה ירד, ההיצע גדל, ופה אני מדברת באמת על ה-job applications, כאילו על העולם דווקא של המעסיקים, אבל גם ברמה של סטארט-אפים ויזמות, הקורונה הביאה איתה הרבה מאוד מגמות אחרות, ומשקיעים ולקוחות היום מחפשים אנשים שהם מולטי-ורסטילים, אוקיי? אנשים חכמים, קריאטיביים, חדים, כאלה שיכולים כאילו לקלוט מהר, לנתח כאילו מהר, אוטודידקטים. יש כאן מישהו... אני לא יודעת את הצירוף של, תדעת, קצת... יש כאן מישהו עם קול מסוים, אוקיי, מסוים. אז באמת משקיעים ולקוחות מחפשים היום אנשים שהם מולטי-ורסטיליים, יותר חכמים, קריאטיביים, חדים, קולטים מהר, אוטודידקטיים, מתרגלים לשינויים, ובאמת כל הנושא הזה של מהירות היא אפילו הרבה יותר עצימה היום, גם בתקופה הנוכחית, וזו בדיוק הסיבה שאנחנו צריכים סיפור טוב, ממש כמו שיש למשה,
כי סיפור טוב עוזר לנו להגיע ולגעת באנשים אחרים. זו הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה זה שסיפור טוב משחרר הורמון שנקרא דופמין, וזה הורמון שמשפר את הריכוז, המוטיבציה והזיכרון, וברגע שיש לנו סיפור טוב, אז לא רק שאנחנו מצליחים לייצר את הקונקשן הזה, כי סיפור טוב זה דרך לתקשר את המסרים, אנחנו בעצם מייצרים גם קרבה, ואנשים רוצים לשמוע עוד יותר ולזכור יותר פרטים ממנו ברגע שהסיפור הוא טוב, כי קורה איזשהו תהליך כימי, ביוכימי בדרך הזאת למעלה. אנחנו עושים פיץ' כל הזמן בעולם דיגיטלי, יזמים בטח מצליחים להזדהות עם זה, אני בתור אשת קריאיטיב מנסה כל הזמן לשחרר עוד ועוד סיפורים על עצמי, אני רוצה שאנשים ולקוחות יכירו אותי כמה שיותר קרוב, אז קצת על מה שאני הפצתי בשנה האחרונה ברשת, סתם כדי לתת דוגמאות לדברים שאני מאמינה בהם ואיך אני בונה את הנרטיב האישי שלי. אז דבר ראשון, השתתפתי במחאה לשמירה על, על הסביבה באוסטרליה. אני מאוד אוהבת קואלות, זו אהבה שגיליתי אותה ממש לאחרונה. הייתי בפברואר, ממש לפני שהקורונה התחילה במשלחת עם נשיא המדינה, ריבלין. ואפילו אכלתי איתו דינר אצל מושלת ויקטוריה. מצאתי צבע חדש, שזה משהו שמאוד מאפיין אותי. אני סופר אוהבת צבעים. וכל הזמן מחפשת כל מיני גוונים חדשים, אני מצלמת המון גוונים בסביבה שלי ומנסה אחר כך לחזור לסטודיו ולדגום אותם ולהכניס אותם לכל מיני פלטות, אז הוספתי אותו לאחד מהצבעים האהובים שלי אחרי צהוב מרקר וסגול ניוד, שזה הצבע האגסי המרקרי הזה שמאוד אהבתי אותו. אני גם אמרתי מה אני שונאת בשנה האחרונה, אני מרגישה שהפלח הזה הוא גם מאוד מאוד חשוב, לא רק, אני מכירה אנשים שמשתפים רק את הדברים האידיאליים, ובאמת living the good life, ולא מייצרים את האיזון הזה בין סוגים שונים של תכנים וצבעים שונים של תכנים. התחלתי ללמוד סידור פרחים ביוטיוב, אז כתבתי על זה קצת ושיתפתי. הרציתי בפעם הראשונה מול קהל ממש ממש גדול, כמובן שאני מרצה כבר הרבה מאוד שנים, אבל ממש לפני הקורונה העברתי הרצאה בסדר גודל גדול יחסית, ובגלל שאני חובבת ארט, אז ביקרתי במוזיאון ויטני בארצות הברית, וראיתי את אחד מהאומנים שאני נורא אוהבת, והחלטתי לשתף. גם רושפלד היה איפשהו בדינר סודית שהוזמנתי אליה, והבנתי שאני ממש לא רוצה להיות טראמפ. בסופו של דבר גם התארסתי ובחרתי במסגרת סיפור האירוסין הפופולרי בפייסבוק to say yes in a creative way. אז שכנעתי את בן זוגי לקנות מה שנקרא נעליים חדשות וזוגיות ביחד כדי לצאת לדרך המשותפת בצורה מקורית. וכל אחד מרגיש קצת אחרת לגבי השיתוף בסושיאל מידיה. אני יכולה להגיד לכם שאני באמת בהתחלה הייתי מאוד מאוד סגורה, לא כל כך ידעתי למה שמישהו בכלל ירצה לשמוע את הסיפור שלי, והיום בשביל לזמן לי הזדמנויות, אני מרגישה שזה בגדול במרכאות המחיר. חשוב שנשתף, מי שמצליח לשתף יותר, הוא מצליח לעורר אמפתיה יותר גבוהה לסיפור שלו, וכך להגדיל את מעגל החברים. וכמובן, כשמעגל החברים גדל, אז החשיפה על המותג האישי גדלה, אבל זה באמת מאוד מאוד תלוי מי אתם. יש הרבה מאוד מחקרים שמדברים על מוחצנים ומופנמים ברשת, ובאמת, אני כן מרגישה עוד פעם, בגלל הסיפור שאני מספרת לכם פה מנקודת מבט אישית, בהתחלה זה מאוד מאוד קשה. אבל כשבונים איזשהו נרטיב שהוא זורם יחסית, אז אפשר באמת לעבור את זה בצורה שהיא טובה, וההזדמנויות שתקבלו מתוך הדבר הזה יהיו שוות הרבה מאוד, לא רק כסף, גם הרבה מאוד באישי, תחושת מסוגלות עצמית וכדומה. אז כמו שסיפרתי, גם אני הייתי מופנמת מהרגע שהסושיאל נכנס לחיים שלי, התחלתי לספר את הסיפור שלי בדיוק בדרך שאני חווה אותו, הרגשתי שאם אני אעשה כל מיני מניירות ושינויים, אז אני פשוט
לא ארגיש עם זה נאמנה לעצמי. אני יכולה להגיד שגם האופי הביקורתי שלי לא תרם לדבר הזה, הייתי מסתכלת הרבה מאוד על פוסטים של קולגות, או אפילו בעלי חברות מתחרות לשלי, וקצת הרמתי גבה, זה היה לי סופר קשה לשתף אנשים רנדומליים במה שאני עוברת, אבל ברגע שהבנתי שזה באמת מייצר את ההזדמנויות ומגדיל לי את החשיפה, ממש כמו PR טוב, החלטתי שאת הסיפור שלי אני רוצה לספר, ואני לא רוצה לתת אותו לאחרים, וזה באמת ההבדל הדק בין מיתוג אישי בסושיאל לבין PR. אז הדבר השני הכי חשוב, אחרי שדיברנו על התכלית והמהות, זה באמת צריכה להיות מטרה לכל הדבר הזה. ועדיף שתהיה כמה שיותר עקבית. אנשים צריכים להבין מה המטרה שלשמה התכנסנו סביב המדורה, לשמוע את הסיפור שלכם, מה המסר ולאן אתם רוצים להגיע. אנחנו אמנם לא יכולים להיות האונרים של המרקט, שבתוכו אנחנו חיים, אבל אנחנו בהחלט יכולים להיות האונרים של הסיפור שלנו. ואם המטרה מספיק איתנה ומחברת, מה טוב, והנושא הזה של למצוא את המטרה הוא הדבר השני שאני רוצה לדבר איתכם עליו. אז איך מוצאים את המטרה? ממש ככה, בצורה יחסית פשוטה. הדבר השם שצריך לעשות זה באמת למצוא את הסוויט ספוט שלכם, מה הספשייל טינג שהוא רק שלכם. ברוב המקרים כשאני עובדת עם יזמים, זה משהו שהוא מאוד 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 אישי. כאילו, זה משהו שגם, זה לא משהו שנגמר בפגישה אחת. אני לצורך העניין הבנתי שבשביל לקטלג את זה בצורה יותר טובה, צריך פשוט לשאול את השאלה, מהי תכונת האופי החזקה ביותר שלכם? אני חושבת על עצמי, ועוד פעם, זה משהו מאוד מאוד אישי, אני חושבת על עצמי שאני מאוד מאוד אמיצה. אז לקחתי את כל הנושא הזה של אומץ וסביבו, אני מספרת היום את הסיפור שלי. והאומץ הזה הוא לא, הוא מגיע אצלי מנקודת מבט מאוד מאוד אישית, בדרך שבה עברתי, כל מיני חוויות שעברתי, חלקם קשות וחלקם פחות, ולא תמיד צריך לספר איך הגעתם לדבר הזה, אבל כן למצוא את הסוויט ספוט שלכם. ברגע שתציפו את זה לפרונט, אתם תצליחו לייצר סביבכם איזושהי הילה של אנשים ש או יצליחו להזדהות עם הפרסונה הזאת, או כאלה שפשוט ימצאו את עצמם ככאלה שרוצים להיות כמותכם, אז או לייצר את ההזדהות הזאת, שגם לי יש איזשהו רכיב של אומץ, ואני מתחברת לזה מהמקום הזה, או מישהי שאין לה את האומץ, וזה אגב, אני מקבלת הרבה מאוד הודעות, בעיקר מהרגע שהתחלתי לספר את הסיפור שלי ברשת, מבאמת נשים שמחפשות את החוזק הזה, אז באמת אני רואה שהקהל יעד שלי סביב המותג האישי שלי הוא באמת קודם כל נשים מצד אחד, או נשים שהן ממש חזקות ודומות לי מאוד, או מהצד השני כאלה שמחפשות to lean on ולקבל את הדבר הזה כדי לשאוף לקבל קצת מהאומץ במרכאות שאני מנסה לפזר בעולם. הדבר השני זה לחשוב באמת מה מתאר את המסע שלכם בצורה הכי טובה. זה יכול להיות תיאור, זה יכול להיות אינפורמטיבי, אבל אם אני לוקחת את התרגיל הזה שמופיע כרגע כאן בשקף, ואני מספרת לכם מה הבן אדם הכי קרוב שלי היה אומר, אז כנראה שהוא היה אומר שהסיפור שלי הוא crazy, או שזה women's story, או שזה marketing story, משהו בעולמות של crazy women marketing, ומכאן אני יכולה להבין שאני באמת רוצה להמשיך לקדם נשים בתעשיית המרקטינג וללכת הכי רחוק שאפשר. גם אם זה נראה לפעמים לאחרים קצת משוגע, יש הרבה מאוד דברים שקורים במהלך היום שאני מקבלת ריג'קטים בין אישיים ובין קבוצתיים של אנשים שאומרים, וואו, את מטורפת. אז אם מישהו קרוב שהיה זבוב על הקיר וחווה את הסיפור שלי על אמת היה נמצא בחדר, כנראה שאלה שלושת הדברים שהוא היה מספר, וזה באמת מה שמאפיין את המטרה שלי ואת הנרטיב של הסיפור שלי. דרך נוספת לתת זווית לסיפור זה באמת להבין את העבר שלנו. לכל אחד יש background, היכולת לנתח ולספר על דברים שלמדנו או דברים שעשינו בעבר,
זו דרך באמת מדהימה גם לספר את הסיפור וגם להבין טוב יותר כאילו ברמה האישית איפה אנחנו רוצים להיות ולהתפקס על העתיד. מה גם שהרבה מאוד מהדברים שקרו לנו בעבר מאפיינים אותנו, אוקיי? מקור בעיניי, שורשים, מקור זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אני מאוד מחוברת לשורשים שלי, וזה ברוב המקרים גם הדברים שעזרו לנו להשיג את הסופר פאורס שלנו, את הסוויט ספוט שלנו במהלך הקריירה. אני עוד פעם אתן דוגמה, על עצמי. אז הסיבה שאני עצמאית נורא מגיל קטן, ומלאה ברעיונות יזמיים וחולמת, זה כי ההורים שלי הפסיקו לדבר כשאני הייתי בת 5, וממש אני זוכרת מהרגע הזה, מגיל כל כך צעיר, יש לי קודם כל הרבה מאוד זיכרונות יחסית לאנשים אחרים מהגיל הזה, ובאמת הבנתי שאני צריכה לדאוג לעצמי, הייתי ממש כמו אמא קטנה בבית, בגיל 15 התחלתי לעבוד בפעם הראשונה בחיי, שזה עוד פעם לא, אני לא שמה את זה כאיזה טייטל, אני יודעת שיש הרבה אחרים שהתחילו לעבוד בגיל יותר מוקדם, אני פשוט מספרת את הסיפור האישי שלי. And since then, still working, אני עובדת היום בין 17 ל-19 שעות ביום, באמת באופן רצוף, ואני חושבת שכל הנושא הזה של מקורות הוא משהו מאוד מאוד חשוב. אובמה אמר את הציטוט המדהים הזה, ואני כל כך מתחברת אליו, כי אני חושבת שבשביל להבין את הסיפור שלו, הוא היה צריך להקשיב ולעזור לאחרים עם הסיפור שלהם, ואפילו כתב ספר על המסע, אני ממליצה לקרוא אותו. והדבר השני זה באמת point of view, הדבר השני הכי חשוב הוא למצוא ולאפיין את הזווית של הסיפור. כל אחד יכול לספר את אותו סיפור מזווית שונה לגמרי, ובאמת תלוי איפה הייתם כשהדברים קרו, ממש כמו במבע קולנועי, כמו שיש איזושהי זווית מסוימת קולנועית, הזווית שלכם היא הדעה שלכם, האטיטיוד שיש לכם על העולם הזה, איך אתם רואים את העולם, כיצד הוא נשקף מעיניכם ברמת הסיפור והזווית. אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד חשוב, כי בשביל לבנות סיפור טוב צריך נרטיב. אז דיברנו על התכלית, דיברנו על המטרה, והדבר השלישי הוא בעצם הנרטיב עצמו, הזווית. אז בשביל לבנות נרטיב צריך להבין מי הדמות, אוקיי? מה הארכיטיפ של הדמות, מה אתם רוצים שיזכרו מהדמות הזאת. הדמות הזאת היא אתם. אתם יכולים לקחת את התכונות שלכם ולהקצין אותם טיפה יותר, אתם יכולים לקחת תכונות שאתם פחות מתחברים אליהן ורוצים טיפה לעדן אותם, אבל כן חשוב שיהיה איזושהי דמות להתחבר אליה. הדבר השני זה התשוקות, חשוב שיהיו מוטיבציות, מה מניע אתכם, מה אתם באמת חושבים ומה באמת הדלק שישתקף מתוך הסיפור, כי זה חלק מהנרטיב. הדבר השלישי זה דעה, שזה משהו מאוד מאוד חשוב. אנשים שיש להם דעות זה אנשים ש... אפשר באמת להתחבר עליהם. הדעה יכולה להיות, עוד פעם, אני לצורך העניין נמנעת מדעות פוליטיות, אבל הדעות יכולות להיות על אנשים, על נשים, על חיים, על העולם, על טבע, על כל דבר שמקיף את תחומי העניין שלכם. הנושא הרביעי זה באמת מהי מידת האותנטיות של אותה הדמות, האם היא חושפת את כל כולה על מגע של כסף, או שיש דברים שהיא לא חושפת, איפה באמת ה... סקאלה הזאת עוברת, ואתם תקבעו את הדבר הזה. וכמובן, מהו טון הדיבור? האם זה טון דיבור מוכר, ידוע, רשמי, חברי, אוהב וכדומה? אני אעבור על הדוגמה שלי ממש מהר, כדי שנוכל להתקדם הלאה, נראה לי שזה קצת מובן, אבל קצת בגדול בנושא אופיניאן, באמת אני מנסה לתת דעה ברוב המקרים על דברים שאני חושבת שהם חשובים, כמובן, כמו שאמרתי, לא פוליטי. כל הנושא של אותנטיות, אני משתדלת מאוד מאוד להיות אותנטית, לפעמים אפילו too much. הבן זוג שלי יעיד על זה, שהרבה פעמים אני מעלה סטורי זה שהוא ברקע והוא קצת יותר, מה שנקרא, מופנם. והנושא הזה של השפה עצמה, It's very me, אני לא מנסה כאילו ליפות את הפוסטים ולכתוב אותם בצורה שהיא גבוהה, אני דווקא פונה באמת למנעד טיפה יותר נמוך, הרבה מאוד פעמים משתמשת בסלנג כדי לחבר אנשים, וכמובן התשוקות שלי זה קריאייטיב ודיגיטל, טכנולוגיה, פיצ'ורולוגי, סטארט-אפ ניישן, הרבה מאוד ארט, דיזיין ותרבות, שוויון באופן כללי, באמת women empowerment וכמובן
מוזיקה, שזה חלק בלתי נפרד. הדבר השלישי, אחרי שדיברנו על תכלית, מטרה, ובאמת point of view, זווית, זה בעצם הדרך. מאיפה באתי ולאן אני הולכת, הכי קלישאתי שיש, אבל זה מאוד מאוד חשוב, כי בתוך הסיפור באמת אפשר להבין את הדברים. אנחנו חייבים כיזמים להצליח לחלום את החזון שלנו, אנחנו צריכים לדעת מה יקרה ב-best case, מה יקרה ב-worst case, וזה בסדר גם לדבר על הדברים האלה, לדבר על החששות האלה. כמובן שממקום של חזון וחיובי, כי אנשים אוהבים להתחבר לאנשים שהם דרימרים, אבל אני ממש לא מפחדת לדבר על הכישלונות שלי. אני חושבת שהרבה מאוד פעמים אני ברשת גם מציפה את התסכול שיש לי כבעלת עסק, במיוחד פה בתקופת הקורונה, ממש לא מייפת המציאות, מנסה לשמר על האותנטיות הזאת, כי בחיים כמו בחיים, מה שנקרא לא הכל ורוד, ודווקא בעולם של הדיגיטל אני מאוד מאוד רוצה לייצר את שתי הזוויות האלה של הסיפור. ובאמת, אנחנו, בגדול אנחנו היזמים של הסיפור שלנו, אנחנו יכולים לנתב את הקריירה שלנו בצורה שהיא מאוד מאוד נכונה ברגע שיש לנו את ה-path, והדבר האחרון הוא באמת יצירת האמפתיה, כי בלי אמפתיה אי אפשר באמת לספר את הסיפור בצורה שהיא שלמה, ובאמת כל הנושא הזה של אמפתיה, אתם חייבים להבין שבסופו של דבר, בעולם דיגיטלי שלא כמו בעולם האמיתי, בעולם האמיתי אנחנו מדברים עם האנשים הקרובים לנו, אוקיי? האמפתיה מגיעה בצורה, בדרך כלל בצורה פיזית, זה חיבוק טוב, זה מילה טובה, זה פרגון. בעולם הדיגיטלי יש הרבה יותר חשיפה, ובאמת אנחנו תמיד נמצאים at the mercy of our audience, ומה שנקרא, ברגע שיש יותר לייקים ויותר שיתופים, והדמות הופכת להיות הרבה יותר פופולרית, אז מה שמייצר את זה, זה באמת האמפתיה. ואם כבר אמפתיה, אז אני חושבת שאפשר ללמוד דבר או שניים מדניס רודמן. אני חושבת שהדרך שלו כשחקן שיקגו בולס בליגה הכי מטורפת שקיימת, דווקא נשאר נאמן לעצמו. הדרך שלו להביע את הרגשות שלו על המגרש בעיניי הייתה פנומנלית. אני זוכרת בתור ילדה שהייתי מחכה לראות את השיער ואת המסר שיש שם, ובאמת לאורך כל הדרך הוא היה אותנטי לעצמו, גם בתוך הקבוצה, גם כחלק מהקבוצה, וגם מחוץ לקבוצה, איפשהו מרגישה שגם סוג של נטע זר, אבל אם יש בן אדם שאפשר ללמוד מהאותנטיות, בתוך קבוצה, בתוך איזשהו מקום שהוא מאוד פוליטיקלי קורקט, ומה שנקרא בטופ של הטופ, זה באמת דניס רודמן. ואני אסכם, אז באמת דיברנו על הפרפס והגול, דיברנו על הפוינט אוף ויו, דיברנו על הנושא הזה של למצוא את הדרך שלנו, להבין איפה אנחנו רוצים להיות, מה החזון, וכמובן לשזור את האמפתיה. והסיפור בעצם לוקח אותנו, אחרי שיש את ארבעת הדברים האלה, הוא באמת לוקח אותנו לנקודת האמצע, לנקודת המפגש בין מטרה ומוטיבציה שלנו, ל-audience interest, לכל הנושא הזה של תחומי עניין שמקיפים את הקהל יעד שלכם, וזה מה שמייצר סביבכם את הקהילה בסופו של דבר. הטיפ שלי הוא באמת לתת לאנשים לראות ולמצוא את עצמם בתוך הסיפור שלכם, ובאמת הכוח של הסיפור והגדילה האקספוננציאלית שלו, היא באמת תתקיים רק אם אנשים באמת ירגישו שיש שם איזושהי מידת אמת, ובדרך כלשהי ימצאו את עצמם בתוך הסיפור. אני מרגישה שגם כל הנושא הזה של מיתוג וסיפור אישי הוא סוג של fortune telling. אנחנו, ברגע שאנחנו מייצרים את הסיפור, אנחנו בהחלט יכולים להשפיע על הדרך המקצועית שלנו, ואני חושבת שבעידן דיגיטלי ובדור הפרזנטורים, לדעת לספר את הסיפור שלכם טוב זה מה שנקרא חלק מהמשחק. אז תתחילו ליצור את הסיפור שלכם כבר היום, and the rest will come to you. זהו. שני, תודה רבה רבה לך.
תודה רבה. קודם כל, זו הייתה הרצאה מאלפת, ובאמת אני חושבת שכל הסיפור, כל הנקודה הזאת של איך לקחת סיפור ואיך לאפיין בעצם את כל התהליך שלך כדרך סיפור ודרך זה לתפור, זה נקודה מאוד חשובה בתור יזמים, כי הרבה פעמים אתה מתפזר. אתה לא יודע אם אתה צריך לדבר על המטרה שלך, לאן אתה הולך, אם אתה צריך לדבר על כישלונות, אם בכלל אתה צריך לדבר עליך בתור באופן אישי, וברגע שאתה מחליט על איזשהו נרטיב, זה משהו שמאוד עוזר לסדר מה צריך להיות בפנים ומה בחוץ. נכון. תודה רבה על ההרצאה המאלפת. אני ממש ממש... תודה רבה. תוכלכם לעקוב אחרי שני בפייסבוק שלה,